שלום, אני סליפקי ואתם בסרטון רנק שני של ליג אוף לג'נס. אני עדיין נחושה להגיע לדיימונד, אז בואו נראה מה יהיה. טוב, אז לרנק הזה חיכיתי המון זמן. נתן הרגשה שבאיסט כבר לא נשארו אנרנקט או שחקנים טובים, כאילו כולם ברונז. התחלתי כבר לפקפק שאולי זה לא היום שלי למשחק. באתי לוותר, אבל הנה, זה מצא. בהצלחה לי. טוב, אז קודם מתחילים מהבנים. ליבלנק, קאטה, יאסו, פיז, אזריאל ובליצקרנק. הבנים של הקבוצות טיפוסים למדי, דמויות חזקות ופופולריות כרגע. אני די מאושרת האמת שנתנו בן לפיז, הוא אחד הדמויות שאני הכי לא מסתדרת איתם במיד. אבל הבנים היו עוד חצי מהבעיה של הקבוצה שלי. אפילו כבר בבחירות, האנשים מהקבוצה שלי לא הצליחו להחליט לאיזה לאן הם הולכים. לכן הלכתי על מהלך טיפה לא רגיל ו... לקחתי אמרדינגר למיד. ולבסוף, הם איכשהו הסתדרו. ג'רוון הלך לטופ, קסין הולך אצלנו לג'אנגל, אני הולכת למיד, גרייבס וקרמה הולכים לבוטלין. אצלהם יש את ליונה, שזה טיפה מפחיד, טימו, שזה אוקיי, אני אביה שכנראה... רגע, סטופ. אלם ג'אנגלר, והנה אנחנו מתחילים. טוב, לקבוצה שלי יש מסב רוח טוב כי אין להם ג'אנגלר. אני לא יודעת, כנראה שאש וליונה ילכו לבוטלין. איראליה תלך כנראה לטופ עם טימו ואני אביה תבוא אליה למיד. אבל בואו נראה, אין לי מושג. אם אתם שואלים את עצמכם למה אמרדינגר, טוב, אז תדעו שאין לי מושג. אני פשוט בטחתי בכמה אנשים שאמרו לי שעם הפאצ'ים החדשים הוא נהיה אופי, וניסיתי לראות מה יהיה עם זה. נו טוב, אז בואו נתחיל. וואי! הכל התחיל תמים, בריצה בין מינינים ועשיית פארם. זה חלק חשוב מאוד בשביל התחזקות במשחק. טוב, ואז הגיעה איראליה, ופה הבנתי שהמשחק הזה לא יהיה רגיל. איראליה ניסתה להיות מאוד תוקפנית, אבל אני החזרתי לפייט, אסור היה לי לוותר. וכמובן משהו שלמדנו כבר בפרק הראשון, זה שחייבים לשים וארד בשביל בקאפ, אסור לשכוח ממנו. האמת, שציפיתי מאיראליה לקצת יותר. הגעתי למצב שאני די מרגישה בנוח במיד, והיא לא מאיימת עליי כלל. מזליסטית. הנה איראליה קופצת עליי, עושה עליי את הקומבו המהולל שלה, אבל אני בלי הרבה מנה, פשוט... פיו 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 פיו! הטורטים שלי הם פשוט מכונת הריגה, אני לא צריכה אפילו לעשות הרבה. חלק מהדברים שמאוד עזרו לקבוצה שלי זה שמתחילת המשחק גרייבס התחיל לקבל קילים. וואו, הוא נהיה פד שאין דברים כאלה. פוש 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 מי ארמי, פוש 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 פוש. פה אתם יכולים לראות טעות של חוסר תיאום. אני נתתי סטן לאניבי אבל היא עשתה פלאש, אז החלטתי לעזוב אותה וללכת על משהו יותר בטוח, כמו שקסין לא עשה. ולבסוף שניהם ברחו לנו. בכל מקרה, אני עוד איכשהו ניסיתי, אבל קסין פשוט לא תמך בי כל כך, ולכן אנחנו כמעט נדפקנו. קסין חטף, וזו הייתה אחת מהטעויות היחידות כנראה של הקבוצה שלי, שבאמת הטרידה אותי למהלך כל המשחק, אבל תראו, זה משהו שלא ציפיתי לו, אבל ג'רוון פשוט הציל לי את החיים. איראליה מתנהגת ממש מוזר, פה היא עושה לי דייב, פה היא בורחת לבוטלין דרך הג'אנגל שלנו, ופה אתם יכולים לראות אותי עושה מהלך פשוט מדהים. טוב, הקיל הראשון שלי היה מעניין, אבל עכשיו צריך להמשיך. פוש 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 פוש. אסור לשכוח מפושים. הנה ילדים, עוד דבר שאסור לעשות, אסור לחוש רמבו כשיש לכם פחות מחצי חיים. והנה, הוכחה שנייה של המשפט הקודם שלי. אני לא הבנתי מה היא ניסתה לעשות, אבל זה היה מטופש לדעתי. מיו. חשוב לציין שגם לא שכחנו לקחת דרגון. אנשים, תעקבו אחרי זה, לא סתם נתנו לדרגון באפים, תשתמשו בזה. בוקסין, אל תפחד, אנחנו נראה להם מה זה. רגע, מה? לא, קסין רוץ, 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 קסין, אנחנו לא היינו פה. במקום להיכנס לעימותים שלא היינו צריכים, אנחנו החלטנו להמשיך בפוס שלנו.
הלכנו גם לקחת להם את הרד, עם קסין ושלוש טורטים זה לא כל כך בעייתי. אנחנו ניקח להם גם את כל שאר הג'אנגל, חלק מהאסטרטגיה זה פשוט למנוע מהאויב לעשות פארם. זה חכם, תנסו את זה. כל שאר מהלך המשחק זה היה פשוט רייפ לקבוצה השנייה. לפני הרייפ, פשלה קטנה ממני שלא רציתי להראות האמת, אבל... טוב, אני אוהבת אתכם, אז טיפ לחיים, אל תהיו גרידים כמוני. ועכשיו, הזמן של הרייפ. רייפ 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 דרגון, בשביל עוד חוזק ועוצמה. רייפ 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 ורייפ. אירליה הרסה לנו טורת בטופ, וזה היה בלתי נסלח, אז באתי לקחת דרגון. והנה פתאום, טים פייט. טוב, אז הלכתי לזרוק סטן. ו... ראי, בסוף אגב לקחנו את הדרגון השלישי. מה נראה לכם, אני אשכח ממנו? המשכנו לעשות פוש בניד, ואתם זוכרים שאמרתי לכם שגרייב זה יפד? אז רק תסתכלו עליו, הנה ככה צריך לשחק. 18 על 1 עם 270 קריפים, זה לא מטורף? כמה דקות מאוחר יותר החלטנו שהכוח של גרייבס לא מספיק לנו ואנחנו רוצים גם בארון. אז קסין וגרייבס הלכו לקחת אותו ובאתי להישרף עליהם עם הטורטים שלי. למה לא? פיו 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 פיו! עכשיו כשיש לנו בארון אנחנו מרגישים בלתי מנוצחים והחלטנו לעשות פוש במיד ואני והחליטה להפריע לי קצת, אבל טוב, אהבתי אותם מהדרך. באו! Can you believe what I believe is going on? Victory! המשחק הזה היה מלא טעויות ולמידה. שנה שלא שיחקתי אמרדינגר. אבל אני חושבת שסיימתי את המשחק בכבוד. אל תפחדו לנסות, אל תפחדו להתנסות בצ'מפיונים חדשים לכם. תופתעו לגלות עד כמה תצליחו. טוב, אז ניצחון שני ברנק, שימו לייק אם אהבתם, ביי!